התקופה שהייתי בנירים בשכונות היא התקופה היותר משמעותית שהייתה לי בחיים. בנירים בשכונות קיבלתי כלים פיזיים ומנטליים שהפכו אותי למה שאני כיום. עמותת נירים הוקמה לזכרו של ניר קריצ'מן, לוחם שייטת שנהרג באפריל 2002 במהלך מבצע חומת מגן. במסגרת עמותת נירים, אנחנו מפעילים את תוכנית נירים בשכונות. אנחנו למעשה נכנסים לתוך שכונות מצוקה, מסתובבים בלילות, מוצאים את הנערים שמגיעים מהרקע המורכב ביותר, ואיתם יוצאים לדרך חדשה. היופי הוא משהו שאי אפשר לכמת אותו למשהו אחד. זה מכלול שלם של עשייה, שפשוט מאוד לקחת, לחבק, לאהוב ולעשות מנירים משהו ברמה הכלל ישראלית, כי פשוט מאוד נירים זה ארץ ישראל היפה. החיוך שלך מרוח על כל העיר, כמו הבטחה גדולה. ויש לך עדת מעריצים, כן, שרים איתך במקלה. מי יש לומר, כל הכרטיסים נמכרו מראש. מה יש לומר, אל תיתן לזה לעלות לך לראש. דו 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 דו. המטרה המרכזית בלצאת למדבר היא למעשה לאפשר לחניכים להתמודד עם כל מיני אתגרים שבחיי היום יום הם לא נפגשים איתם. מי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול בלי כוונה. על החוצה שלנו, הסמל, בו נירים, זה לא סתם, איפה שהלב נמצא. השטח הזה עשה לי רק טוב, המסע בנות היה מדהים, מדהים ברמות אחרות בכלל.